בעזרת השם נעשה ונצליח, בשם עלינו ברחם וירוויח. אנחנו ממשיכים במקום שפסקנו, בהליכות דיני הבורא יתעלה יותר נעלמות ועמוקות ועליונות מהגיע לידיעת חלקיהן, כל שכן כללן. וכבר אמר הכתוב, כי גבהו שמיים מארץ, כן גבהו דרכי מדרכיכם ומחשבותיי ממחשבותיכם. הליכות דיני הבורא יתעלה, דהיינו כל משפטי השם עם הברואים, הם נעלמים ועמוקים ועליונים ממה שנוכל להגיע לידיעת חלקיהן באדם אחד, וכל שכן על כללן, דהיינו על אומה או עם. כבר אמר הכתוב, כי גבהו שמיים מארץ, כן גבהו דרכיים דרכיכם ומחשבותיים מחשבותיכם. כמו שאנחנו רואים את המרחק משמיים לארץ ומארץ לשמיים, ואנחנו יודעים שזה גבוה עלינו, כמו שאומרים, כך גבהו דרכיים דרכיכם, ואין שום השוואה בין מה שדרכיו של הקדוש ברוך הוא לדרכנו, שלא נוכל ללמוד מדרכנו על דרכיו, ומחשבותיי ממחשבותיכם, שממחשבותינו נלמד על מחשבותיו. ויש שלוש חלוקות שמביאים חכמים, אחת מהן נקראת האלוקית, אחת הטבעית ואחת הלימודית. על האלוקית אמר נעלמות, כי מי יבוא אחרי המלך לדעת בסוד השם. זאת אומרת, החוכמה האלוקית היא נעלמת מאיתנו. ועל הטבעית אמר עמוקות, דהיינו איש תבונות יכול לדלות ולדעת, אבל בודדים יכולים להבין את החוכמה הטבעית. ועל הלימודית, שעיקרה זה חוכמת המזלות, עליהם אמר גם כן עליונות, כיוון שהם בשמי גובה, אין בחוקנו להשיג אותם בשלמות ולדעת אכן בסוד המזלות. לכן אמר, והליכות דיני הבורא יתעלה יותר נעלמות ועמוקות ועליונות מגיע על ידיעת חלקיהן, כל שכן כללן. ההקדמה השנייה, שידע ויתברר אצלו כי הבורא יתברך משקיף עליו, ואין נעלם ממנו נגלהו ונסתרו וצפונו ונראהו, ואם ביטחונו באלוקיו בלב שלם אם לא. כאשר אמר הכתוב, השם יודע מחשבות אדם כי הם מהבל, ואמר הלא תוכן ליבות הוא יבין, ואמר כי אתה ידעת לבדך את לבב כל בני האדם. וכשיתברר זה לבוטח, אין ראוי לו לטעון שהוא בוטח באלוקים יתעלה בדיבורו מבלי שיבטח עליו בליבו ומצפונו, ויהיה במעלת מי שנאמר עליהם, בפיו ובשפתיו כיבדוני ולבו ריחק ממני. הקדמה השנינית, שידע ויתברר אצלו, שהדבר יהיה מבורר, שהבורא יתברך משקיף עליו, דהיינו לא רק משגיע בכל מעשיו אלא משקיף, ואין נעלם ממנו נגלהו ונסתרו בכל המעשים שהוא עושה ופועל. נגלהו זה מה שעושה בגלוי או בסתר בחדרי מסכיתו. זאת אומרת, נגלהו זה מה שגלוי לעין, ונסתרו מה שעושה בחדרי חדרים. וצפונו ונראהו מדבר על שלמות הלב של האדם עם הקדוש ברוך הוא. אומר מצפונו, שזה צפון מבני האדם, מה האדם באמת מאמין בלבבו. אבל השם יתברך משקיף ויודע, והוא רואה בדיוק בתוך ליבו של האדם, וגם על פי נראהו בענייני לבבו. ואם ביטחונו בלב שלם באלוקיו, אם לא, רואה הקדוש ברוך הוא, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, שאתה בוטח, תאמין לי שאני בוטח, אני בוטח,
והקדוש ברוך הוא רואה בדיוק אם אתה בוטח בו או לא, עד כמה בוטח. כמו שאמר הכתוב, השם יודע מחשבות אדם כי הם מהבן. האדם עצמו לא יודע שמחשבות מהבן, הוא מסגל לעצמו שמה שהוא אומר זה מה שבאמת יש בו, והוא לא יודע מה הוא מדבר. הרבה אנשים תשאל, אתה בוטח בשם? בטח, אבל בניסיון, בפועל, בחיי יום יום, הוא לא בוטח, הוא רב, מתקוטט, נלחם. כתוב שבת פלוני לפלוני, וכתוב בית פלוני לפלוני ושדה פלוני לפלוני, אז הכל כתוב וגזור וקצוב מה יקבל כל אדם. אז מה אתה נלחם? מה אתה מתקוטט? מה אתה רב? אין אדם נוגע במוכן לחברו, אם זה מגיע לך יגיע לך. אז למה אתה נלחם? מה אתה מראה? שאתה לא בוטח, אתה לא בוטח שיש גזירה מעת השם יתברך שמה שמגיע אליך יגיע. לא, אם אתה רץ לדוגמה עכשיו להשיג דירה, ואתה רוצה את הדירה, ואתה עושה כל מיני דחכים וקומבינות בשביל להשיג אותה שלא כדין, בשביל לעקוף מישהו אחר, אתה לא פועל על פי הביטחון שאם זה גזור מן השמיים שיגיע אליך. למה נצרכת לדרכים נלוזות כאלה? אתה בוטח, לא? אין אדם נוגע במוכן לחברו. אם זה שלך, אז תתקבל את זה, לא? למה אתה צריך את כל הדרכים האלה? מה שמוכיח שאתה לא בוטח, והשם יודע עד כמה אתה בוטח. לכן אומר הלא תוכן ליבות הוא יבין, ואמר כי אתה ידעת לבדך את לבב כל בני אדם, וכשיתברר זה לבוטח, אין ראוי לו לטעון שהוא בוטח באלוקים, יתעלה בדיבורו מבלי שיבטח עליו בליבו ומצפונו. יש אדם בפה מדבר ביטחון גבוהה גבוהה, אבל בליבו ומצפונו רחוק הוא. לכן נאמר במעלת מי שנאמר עליהם, בפיו ובשפתיו כיבדוני, בליבו ריחק ממני. כלפי חוץ בוטח, אבל ליבו ריחק ממני. מרמה את עצמו, והוא לא יודע אפילו שהוא מרמה את עצמו. לא, הוא לא יודע. בכלל לא, אנשים לא עובדים להתבונן. זה נקרא לחיות בהתבוננות. שאדם מתבונן על כל מעשיו. לדוגמה, חופץ חיים, זכר צדיק ושמחה, היה חי בהתבוננות כל הזמן. בכל מעשה ומעשה היה מתבונן. מה מצבו? פעם אחת, במלחמת העולם הראשונה, שהישיבה שלו הייתה צריכה לגלות לרוסיה, אז הם הגיעו לאזור שאין בה רבים מבני ישראל, ורק מעטים מהם היו שומרי תורה ומצוות. והוא הלך פעם אחת בשבת ברחוב, והוא ראה חילול שבת. ראה חילול שבת, בא לישיבה, בכה בכי רב, ונתן שיחה מוסרית על השבת ועל קדושתה, ואיך יכול להיות שיהודים מחללים שבת? רתח ליבו. אחרי שבועות מספר, שוב יצא לו להתקל בחילול שבת, חזר לישיבה, בכה בכי רב, סיפר דברים בקדושת השבת, וגמר את השיחה, ואמר להם, אבל הפעם אני בודק את עצמי ואני מרגיש שאין רתיחתי וחמימות בחיי כמו בפעם הראשונה. כבר ירד משהו, התרגל, הסתגל למצב. זה בוחנים רק אנשים חכמים. אדם רואה חילול שבת ועוד חילול שבת, מתרגל. מה זה חילול שבת בשבילו? כלום. מסתכל מכוני נוסעות, מסתכל מי נוסע, כבר לא, לא, לא מטריד, אין לו כאב אפילו על זה. כלום. כן, אתה באמת חסר אונים. גם החופץ חיים היה חסר אונים. הוא לא התכוון לעצור את המכוניות בגופו, אבל הוא היה חסר אונים. אבל הוא לא היה חסר אונים לכאוב את המצב. ועל המצב הוא כאב, יש חילול השם. הוא רואה חילול השם, וכואב לו על חילול השם. אם הוא רואה שיש חילול השם, כואב לו. אבל הוא מספר לנו שבפעם השנייה, כשהוא ראה כבר את חילול השם, היה ירידת מה? הוא בודק. והוא רואה שיש ירידת מה, זה לא אותו בכי כמו בפעם הראשונה.
זה נקרא הסתגלות. הסתגלות של בני אדם. אדם גם מסתגל לחרט את עצמו. הוא כבר מסתגל שכן, ככה מדברים, ככה אומרים, וככה חיים, אפילו שהוא לא כזה. עד כדי ככה הסתגלות, שהאדם בשניות יכול להסתגל למצב. הקדוש ברוך הוא נותן לנו כוח נפלא שקוראים לו הסתגלות, בשביל שאנחנו נוכל להתרגל, גם אם המצב קשה, אז נוכל להתרגל למצב הקשה לאט לאט, כי אם לא, חלילה אם אדם ייפול בבת אחת ממצבו למצב קשה, יכול לאבד את שפיות דעתו. איך יכול להיות שבזמן השואה הנוראה אנשים ממעמד כלכלי רם ונשגב הגיעו לשפל המדרגה, ולא נצייר את הציורים מה שהם עברו, שאם הם היו יורדים את זה בבת אחת הם היו מתים על המקום. אנחנו מתלכלכים בבגד שלנו, פתאום נשפך עלינו שוקו או משהו, אנחנו לא יכולים לסבול את הבגד, אנחנו עושים ככה ורצים מיד להחליף, אפילו לכלוך עלינו. כל שכן אם זה השפלה שמשפילים אותנו, או דורכים עלינו, או רומסים את כבודנו, או חלילה מענים אותנו בפועל. אדם שיודע שהוא צריך להתחיל לחיות במצב כזה באופן קבוע, הוא יכול למות. אז איך הם עברו את כל זה והצליחו לשרוד את כל השואה? כוח ההסתגלות. עובר יום, אתה מסתגל למצב, זה המצב שלך עכשיו. עובר עוד יום, יהיה יותר גרוע, אתה מסתגל למצב. וכן הלאה, על זה הדרך. אדם חולה במחלה, מודיעים לו בשורה, ולאט לאט הוא מסתגל למצב וחי אותו. עובר טיפולים וכו', ומסתגל, מסתגל. המידה הזאת ניתנה טובה בשביל שאנחנו נוכל להסתגל גם לדברים טובים. עמל ויגיעה בלימוד התורה. אז קשה לבן אדם בהתחלה פתאום להיות מקובע, לשבת ליד ספר ולהתחיל ללמוד ולא לזוז ולא לצאת ולא זה. אבל הקדוש ברוך הוא נותן כוח הסתגלות עוד קצת ועוד קצת, ומוסיף עוד קצת ומוסיף עוד קצת, עד שמסתגל לאורח חיים כזה ואין לו שום בעיה. הפוך, אחר כך קשה לו להסתגל לצאת. זה כוח ההסתגלות, והוא יכול לפעול כהרף עין, לא יאומן כי יסופר. כתוב שאברהם אבינו התבשר על עקדת יצחק, לא פרחה נשמתו. שרה אמנו נתבשרה שנעקד יצחק, פרחה נשמתה על המקום. מה? אברהם אבינו לא אהב את יצחק כמו שרה אמנו? אלא מאי? השטן שבא והודיע לשרה, נעקד יצחק, לא נתן לה זמן להסתגל לבשורה, פרחה נשמתה. אבל הקדוש ברוך הוא שבישר את אברהם לא התכוון לסלק את נשמתו. לכן אמר לו בדרך של הסתגלות, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק, ועליהו. לאט לאט הוא שומע, הקדוש ברוך הוא מתחיל לדבר על הבן שלו, מתחיל ככה לדאוג, מה הולך להגיד, ולאט לאט. נכנס איתו במסע ומתן, לאט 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 לאט, הופ! התרגל. התרגל? כן, לא מודיעים מיד. כן. כן. זאת אומרת, זה נקרא הסתגלות. כשקברו את יעקב אבינו, באו לקבור אותו, נכנסו למערת המכפלה, בא עשיו וערער. ערער עשיו. אמר, מה פתאום? המערה שלי. אמרו לו, מה פתאום המערה שלך? אומר, בטח, יש כתב על זה. אמרו, איפה הכתב? אמר, במצרים. יש לנו כתב. מצרים? תביאו את הכתב, אומר עשיו, תביאו את הכתב. מה תביאו את הכתב? מי ילך להביא עכשיו במצרים? נפתלי איילה שלוחה יוצא לדרך. בינתיים מסע ומתן, זה של עשיו, זה של יעקב, של מי המערה? היה שם חושים בן דן, שהיה חרש באוזניו, לא שומע, והוא רואה סבא שלו מוטל על הרצפה, ומתעכבים, לא מכניסים אותו. אז שואל, מה קורה פה? אומרים לו, עשיו אומר ככה וזה, ויש כתב, צריך להביא מצרים, ועכשיו שלחנו את נפתלי. הוא שמע ככה, לקח חרב, תיז לו את הראש, וגמרנו. מה, חושים בן דן הנכד יותר טוב מהבנים של יעקב? הם לא חשו לכבודו של יעקב שהוא מוטל בחמה, ולא מכניסים אותו, והם נכנסים מסע ומתן,
והוא יותר מהם הנכד? לא, הוא פשוט לא הסתגל, הוא לא שמע מסע ומתן. אם היה מסע ומתן, אתה מתרגל שהוא שוכן. זהו, עבר, עברת את זה, הסתגלת. אבל הוא שלא הסתגל, הוא שמע את זה פתאום. מה? בשביל זה משאירים את סבא שלי ככה? טוז, הוריד לו את הראש. זה הכוח של ההסתגלות. גם אנחנו לצערנו הרב גם כן מסתגלים לכל מיני דברים. בהתחלה הסתגלנו לאבנים שזורקים עלינו אבנים, אז הסתגלנו לזה. אחר כך התחילו לדקור עם סכינים, הסתגלנו גם לזה. אחר כך התחילו לזרוק בקבוקי תבערה, הסתגלנו גם לזה. אחר כך התחילו לראות באקדחים, הסתגלנו לזה. תת מקלעים, הסתגלנו לזה גם כן. פיגועים, הסתגלנו לפיגועים. קסאמים, הסתגלנו לקסאמים. עכשיו אנחנו מסתגלים לטילים. טילים, אחר כך נסתגל למלחמות, ואחר כך נסתגל לגוג ומגוג. למה מסתגלים? מסתגלים. זהו. אבל אם רוצים להימנע מההסתגלויות הרעות האלה, צריך להסתגל בתורה ומצוות. השם אמר, והייתם לי סגולה. אם לא תהיו סגולה, תסתגלו למצבים כאלה ואחרים. אם תהיו סגולה, לא תצטרכו להסתגל לזה. ברוך דיין האמת, השם ירחם על עמו ישראל. יהי רצון שהשיעור הזה לבואת כל החולים והפצועים ולשיבתם של השבויים ולעריפת ראשו של נסראללה. כן? ברוך השם. ברוך השם, טוב. כבר ביקשנו עליו מעמנואל. השם יעזור שזה יעבוד. מכל מקום, רואים שרגשות להרגיש באמת מה מצבנו זה רק המתבוננים. מי שחי בהתבוננות יודע את מצבו, אבל יש כאלה מדברים בפיהם גבוהה גבוהה שהם בוטחים בשם, והם רחוקים בחיי המעש לגמרי ממה שהם מדברים. על כן מודיע אותנו שידע ויתברר אצלו, כי הבורא יתברך משקיף עליו, ואין נעלם ממנו נגלהו ונסתרו, בצפונו ונראהו, גם בליבו הוא רואה, ואם ביטחונו בלוקיו בלב שלם אם לא. כמו שאמר הכתוב, השם יודע מחשבות אדם כי הם מוות. ואמר הלא תוכן ליבות הוא יבין. ואמר כי אתה ידעת לבדך את לבב כל בני האדם. כשהתברר זה לבוטח, אין ראוי לו לטעון שהוא בוטח באלוקים מתעלה בדיבורו, מבלי שיבטח עליו בליבו ומצפונו. למה? אחרת יאמר עליו בפיו ובשפתיו כיבדוני, בליבו רחק ממני. ההקדמה השלישית, שייחד אלוקיו בביטחונו בו, במה שהוא חייב לבטוח בו, ואל ישתף זולתו עמו ויבטח עליו ועל אחד מהברואים, ויפסד ביטחונו באלוהיו וישתתף זולתו עמו. זה כמו בהתחלה שלמדנו, שהמסיר ביטחונו מהשם ותולהו בזולתו, הקדוש ברוך הוא מסיר השגחתו ממנו ומניח אותו ביד מי שבטח עליו. חוזר פה ואומר, צריך לייחד את האלוקים בביטחון. רק בשם אתה צריך לבטוח, באחד ויחיד בשם יתברך. ומשהו חייב לבטוח בו, ולא ישתף זולתו עמו ויבטח עליו ועל אחד מהברואים. לא בשום גורם כזה או אחר, ולא באחד מהברואים, אלא בשם לבד. כי אם לא כן, ייפסד ביטחונו באלוקיו, בהשתתף זולתו עמו. אם הוא בוטח בשם, וגם בזולתו, הרי זה מפסיד את ביטחונו מהשם יתברך. זה נקרא להשוות עבד לקונו. להשוות עבד לקונו זה דבר קשה ביותר. למה עליתונו למות במדבר? ישבו עבד לקונו. עם ישראל דיברו באלוקים ובמשה. אומר רש"י, ישבו עבד לקונו. יש בזה, בהשוואת עבד לקונו, צד של זלזול וכפירה בקדוש ברוך הוא. אתה משווה את משה רבנו ואלוקים כאחד,
למה העליתונו? מה זה? זאת אומרת שהשוואה בביטחון בשם ובזולתו, שזולתו בעצם מקבל ממנו, אז אתה הולך לבור הנשבר ותולה ביטחונך בו במקום במקור מים חיים, זה צד של כפירה קצת וצד של זלזול ודאי. משווה עבד לקונו, מה העניש אותם הקדוש ברוך הוא את עם ישראל כשהם אמרו את הדברים האלה? שלח להם את הנחשים השרפים. למה שלח להם דווקא את הנחשים השרפים? משום שהנחשים כידוע הם גם כן חטאו באותו דבר. הנחש הראשון הקדמוני שחשק בחווה דיבר דברי כפירה כלפי מעלה. לא ניכנס מה הוא אמר ומה היה המסע ומתן שלו עם חווה, אבל נאמר כך, גם הוא השווה עבד לקונו. הוא אמר להם, ביתם כאלוקים יודעי טוב ורע. אתם באלוקים תהיו ביחד אותו דבר יודעי טוב ורע. למה הוא לא מגלה לכם? למה הוא לא נותן לכם לאכול מעץ הדעת? כי זה העץ שממנו הוא אוכל ונהיה לו חוכמה לברוא עולמות. והוא לא רוצה שתהיו כמוהו. אם תהיו כמוהו ותאכלו מהעץ, תאכלו לברוא עולמות. אז הוא לא רוצה. אבל אני אומר לכם שאם תאכלו, אתם תהיו בדיוק כמוהו. ישווה עבד לקונו. זה שישווה עבד לקונו נשלח מידה כנגד מידה לענוש את אלה שישבו עבד לקונו. כן, ואז הוא ישווה ונשלחו הנחשים האלה בשביל להקיש אותה. מה היה העונש שלו בגלל שהוא ישווה? הקדוש ברוך הוא העניש אותו, אמר לו, אתה משווה אותי לעבד, לבשר ודם, אין בעיה. כל אוכל שאתה תאכל, אני אשווה לך אותו לטעם עפר. ועפר תאכל כל ימי חייך. מה שתטעם, יהיה עפר. תאכל מינים הרבה, ואתה תטעם רק טעם אחד שווה עפר. למי שלח אותו הקדוש ברוך הוא? לעם ישראל שאכלו מין אחד, המן, וטעמו בו מינים הרבה. יבוא זה שאוכל מינים הרבה וטועם טעם אחד, ויענוש למי שאוכלים דבר אחד וטועמים מינים הרבה. ומה התרופה שלהם? שמים את הנחש למעלה על נס, וכולם מביטים אל הנחש ברעהו וחי. איך אדם נהיה חי מזה שרואה את הנחש? אלא יעיין ויתבונן. מה גרם לנחש לענש לאכול דבר אחד שישמע עבד לקונו? אתם גם עשיתם את אותו דבר, חזרו בתשובה, ואז שר המחלה והקשה הם לא נפגעים. לכן מי שבוטח בשם בזולתו ייפסד ביטחונו באלוקיו וישתתף זולתו עמו. כבר ידעת מה שנאמר בעשה. עשה המלך היה חסיד גדול, אבל בעת שסמך על הרופאים, ורק על הרופאים הוא סמך, לכתיב וגם בחוליו לא דרש את השם כי ברופאים, היה חולה, הוא לא דרש את השם באורים ותומים, כדרך שהיו צריכים, ודרש רק ברופאים, נענש על זה. זאת אומרת, הפסיד את ביטחונו, למרות שהוא היה חסיד, מעובד אלוקים, אבל החולי, הביא אותו למצב שהוא חיפש את הישועה מקרוב, כמו שאומרים. רופא בא ואומר לך בדיוק מה מצבך, הפסיד את הביטחון ונענש על זה. אמר הכתוב, ברוך הגבר אשר יבטח בשם והיה השם מבטחו. מי זה ברוך? הגבר. מי זה הגבר? זה שמתגבר. במה הוא מתגבר? על יצרו, שמפתח למצוא סיבות קרובות. מה עושה? בוטח בשם. אפילו שזה נראה סיבה רחוקה כאילו מאיתנו, כי אדם אוהב להיחס בכדור לידו יותר מה שהקדוש ברוך הוא. אם כדור פה והשם שם, מה אנשים מחפשים? את הכדורים, מחפשים את הביטחון במה שנמצא לפניו. אבל רגע, אתה ברוך הגבר אשר יבטח בשם והיה השם מבטחו. אם הגבר הזה בוטח בשם, רק בשם, והיה השם מבטחו, אז ודאי שכדור יכול לעזור ורופא יכול לרפא, שליח טוב, אבל בגלל שאתה בוטח בשם.
הביטחון בשם הוא שגורם אם תהיה לך רפואה או לא. למה? כי אשר יבטח בשם, היה השם מבטחו. אם אתה סומך עליי, ורק בי אתה סומך, ולא בזולתו, לא גם בו וגם ברופא, רק בו. ואז הרופא יהיה שליח טוב, אז היה השם מבטחו. זה מה? מה דק מן הדקות? אתה אומר בתפילה, רפאנו השם ונרפא, הושענו ונבשע. חשבת מה אתה אומר? שמעת מה אתה אומר בתפילה? מה אתה אומר? מה אמרת? רפאנו הרופא ונרפא? מה אמרת? השם. מה אומר? מה אומר אבל? אם רפאנו השם, אז ונרפא. אם זה לא רפואה מהשם, לא נרפא. רפאנו השם, אז ונרפא. הושיענו ונבשע. רק אם אתה תושיענו נבשע. אין מיד אדם הושיענו. זה אתה אומר כל יום רץ לקופת חולים. למה? כי אתה בוטח בקופת חולים. מי אמר שלא? ודאי שלוקחים תרופות. אלה שלא בוטחים בשם. איך אומר את זה? רמב"ן מביא את זה ואומר ככה. מה לרופאים בבית יראי השם? בבית יראי השם? מה עושים רופאים? הגויין מווילנה, אח שלו פעם היה חולה, והזמינו רופאים, אז הוא גער בו. אמר לו, מה לרופאים בבית יראי השם? אמר לו כך, כתוב, ורפא ירפא, מכאן שנתנה רשות לרופא לרפא. אבל איפה כתוב שנתנה רשות לחולה להתרפא? הגויין אומר לאחיו. הסטייפלר לא רצה בשום אופן לקבל רופאים. בשום אופן. בסוף הרב שך פסק שחייבים לטפל ברופאים כי זה אחריות שלנו. אם זה הביטחון שלו, אז הוא יכול לסמוך על ביטחונו. אבל בשעה שהוא היה תלוי כבר בזה שאחרים יחליטו בעבורו, אז הוא אמר שחייבים לשלוח אליו רופא כי זה חובתנו. זה שאנחנו זקוקים היום לרופאים, זה בגלל שאנחנו ירדנו למדרגות נחותות ביותר. פעם איך היו עושים? אדם היה חולה, מה אתה חושב? הולך לרופא? הולך לנביא. והנביא אומר לו מה שורש החטא שהוא עשה, שעליו הוא קיבל את העונש, היה חוזר בתשובה, והיה מתרפא. מה זה נגעים? מה זה נגעים? הנגעים באו להגיד למה אתה חולה? למה אתה תמה? מה אתה עושה? אם היה חוזר בו, היה מתרפא, בלי רופא, בלי רופא. זאת אומרת ככה היה. היה אורים ותומים, כבר לא היה נביא. היו שואלים באורים ותומים, למה נענש עשה? כי הוא לא שאל באורים ותומים, הוא הלך לרופא. אנחנו היום בדרגה שואפת לאפס. אז אנחנו מחפשים. כל אחד שיהיה לו פתלגין בבית, שיהיה לו אקמול, מה זה בית? בית בלי תרופות. למה? כי אנחנו למטה, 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 בביטחון בשם, בהבנה, בידיעה. אצלנו זה פשוט, מה זה רופא? נכון, צריך רופא, בגלל המדרגה הנחותה. אם היינו במדרגה של ביטחון מלא בשם, והיינו יודעים שרק החטאים, אין מיטה בלא חטא ואין איסורים בלא עוון, אין דבר כזה. אם היינו יודעים את זה, היינו מתקנים את החטאים ומתרפים. בשב ורפא לא. בשב, אם הוא שב בתשובה, ברפא לא. זה הרפואה. אין רפואה כרפואת התשובה. עובדה שיש אנשים חולי סרטן וכולי, שברגע שהם שבים בתשובה, מתרפים. לא טיפלו בהם כלום. איך זה? עובדה שהעקרות שלא מולידות, מקבלות עליהם מצוות, וזוכות לבלד. איך זה? בלי פעולה כלשהי טבעית. איך זה? בגלל שהרפואה זה רק מהשם, והביטחון צריך להיות רק בשם. ואם אתה לא כזה, אז מה לעשות? אתה צריך להסתייע בעוד דבר, אבל תדע, ברגע שאתה תולה לא בשם, אתה מפסיד את הביטחון ואת הישועה מהשם. זה מה שכתוב פה. לצדיק ודאי, כתוב שאם יש חולה בבית, הולכים אצל חכם העיר בשביל שיתפלל עליו. למה חכם העיר דווקא? משום שיש לו זכות הרבים. אדם מחזיק ישיבה, יש לו זכות הרבים של לומדי תורה,
אז הולכים אצלו, זכותו גדולה, כתוב מוציא יקר מזולל, כפי תהיה. מה פירוש? אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, מבטלה בשבילו. למה הקדוש ברוך הוא מבטלה בשבילו? אומר המהרש"א על הפסוק הזה, מוציא יקר מזולל, ועל מה שכתוב שם בגמרא בבבא מציעא דף פ"ה, כתוב שם שכל המלמד בין עם הארץ תורה, אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה מבטלה בשבילו. למה מבטלה? הוא אומר, כיוון שמי שגודל אצל עם הארץ, גזרתו וטבעו שיהיה כמו אבא שלו. גזרתו, מן השמיים נגזר שהוא יגדל אצל עם הארץ, שהוא יהיה עם הארץ. גזרתו כך. וטבעו כך, כי הוא רואה אבא שלו כזה, גם הוא כזה. אבא שלו סוחר, גם הוא רוצה להיות סוחר. אבא שלו ספורטאי, הוא רוצה להיות ספורטאי. אבא שלו כזה, הוא רוצה להיות כזה. ובא זה, ומשנה טבעו וגזרתו. המלמד בין עם הארץ תורה, משנה טבעו וגזרתו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שינית את גזרתו, מידה כנגד מידה, אני אבטל גזרתי מפניך. זה מהרש"א. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אפילו גוזר גזרה, מבטלה בשבילו. מה אומר הרב לופיאן, זכר צדיק וקדוש ברכה? העידו לי עדים נאמנים ששמעו מפיו תדיר, שהיה אומר את הדברים וחוזר ואומר. מה זה מוציא יקר מזולל כפי תהיה? מי שמוציא יקר מזולל, אדם שהיה זול במעשיו, אדם שהיה למטה, ועשו ממנו יקר, כפי תהיה. מה זה כפי תהיה? אומר, שמא תאמר כפיו של הגאון מווילנה? לא. שמא תאמר כפיו של הארי הקדוש ומרן הקדוש? לא. שמא תאמר כהרמב״ם ורש"י, כמו הפה שלהם שהם אומרים משהו? אומר, לא. שמא תאמר כמו רבי שמעון בר יוחאי ורבי מאיר? לא. שמא תאמר כיחזקאל הנביא וירמיה וישעיה וכל מיני? לא. שמא תאמר כפיו של משה רבנו? אומר, לא. כפיו של אברהם, יצחק ויעקב? אומר, לא. כפי תהיה כמו הפה של הקדוש ברוך הוא. מה שהשם גוזר, מתקיים, אף הוא גוזר, מתקיים. לא, זה לא זולתו, אתה מבקש אותו כיוון שהוא קרוב לשם יתברך. ואתה יודע שאתה לא כל כך קרוב. אתה מבקש ממי שקרוב אצל השם שיבקש בעבורך. אז ממי אתה מבקש בעצם? לא מהצדיק. מהצדיק שיבקש מהשם בזכותו שהקדוש ברוך הוא יענה. כי אתה יודע שאתה רחוק. אדם שהוא עושה מעשים שלא יעשו, אז מה ודאי שלא יכול, אנחנו נלמד תכף, שלא יועיל לו. אחד עושה מעשים, ממרה את פי השם, ורוצה לפתוח בשם, אני בוטח בשם, אתה עובר עבירות אתה, ואתה בוטח בשם, מה אתה חשבת? שהקדוש ברוך הוא ישמע לך? על מה? אלא מאי? הולך האדם הזה אצל צדיק. והקדוש ברוך הוא צריך צדיקים מתווכים? מה, הוא לא יכול הוא בעצמו? למה הוא צריך מתווכים? אלא הקדוש ברוך הוא רוצה שעל ידי הצדיקים דווקא תבוא הברכה. למה? משום שעל ידי זה מתגלה לכל הבריות שמי שקרוב לשם, השם שומע לו. אז נהיה קידוש השם. אז הפוך, מתגלה שהקדוש ברוך הוא אמת ותורתו אמת, ומי שדבק בתורה ובמצוותיה ועושה את רצונו, הקדוש ברוך הוא נשמע לו. ותכף נראה את הדברים האלה כאן שוב. אם כן, אמרנו, אם אדם ישתף זולתו עמו ויבטח עליו על אחד מהברואים, ייפסד ביטחונו באלוקיו וישתתף זולתו עמו. ומן הידוע כי מי שימנה מבני אדם שני ממונים או יותר לעשות דבר, מינויו יופסד. אדם לוקח שניים, מסומך על שניים, ממנה אותם לאיזה פעולה, הפעולה לא תצא לפועל. למה? קדרה דבשותפה לא קרירה ולא חמימה. אם קדרה אחת צריכים בשל שניים, היא לא תתקרר ולא תחמם. כל אחד סומך על השני, הוא אומר, אני חשבתי זה אתה עושה, אתה. מה, אתה לא עשית? מה, אתה לא עשית? נגמר הסיפור. אתה סומך על שניים, חבל על הזמן. זה ברור לנו. יסתר ביטחונו. כל שכן מי שבוטח על האלוקים בזולתו, ודאי שיסתר ביטחונו. הוא אומר, מה, אתה לא צריך אותי, אתה סומך על אברהם. אברהם,
אתה סומך על אברהם, לך לאברהם, מה אתה רוצה ממני? ויהיה זה הסיבה החזקה למנע ממנו מה שבטח עליו, אתם שומעים? זה הסיבה החזקה, למה ימנע ממנו הביטחון? אתה בוטח? איפה הפסדת את זה? שבטחת בעוד מישהו זולת הקדוש ברוך הוא. כמו שאמר הכתוב בירמיה, ארור הגבר אשר יבטח באדם. ארור, שמעתם? ארור. כללה, למה? ושם בשר זרועו. סומך על בשר ודם. ומן השם יסור ליבו. זה נקרא מן השם יסור ליבו. אם אתה בוטח בבשר ודם, מן השם יסור ליבו. אתה לא צריך לתלות בשליח, כי למדנו כבר בשבועות הקודמים ששליח צריך להיות כזה שהוא מכיר אותך מתחילת גידולך ועד סוף ימיך, שהוא דאג לך תמיד, ושתמיד יוציא את הכל הפועל על הצד הטוב ביותר, ויעשה את כל כוונתך, ולא ישוב עד שיביא לך את מה שהוא הבטיח, וכן על זה הדרך, ושבכוחו שלא ימנע ממנו כל מונע. איפה תמצא שליח כזה? אז איך אתה יכול לפתוח בו? אתה יכול רק להגיד לו, ואם השם ירצה שהוא יהיה שליח, הוא יהיה שליח, ואם לא, לא. אחר כך אתה טוען לו, מה קרה לך? אני בטחתי עליך, ככה תקעת אותי, מה עשית לי? מה, אתה חשבת באמת שהוא מסוגל לעשות מה שהקדוש ברוך הוא עושה? למה, מה, החזקת אותו אלוקים? שאם אמרת לו, אז הוא כבר עושה? אמרת, אמרת, וזהו, אתה יכול לשכוח מזה. אם הוא יביא, יביא, אם הוא לא יביא, לא יביא, אבל ככה זה, אל תסמוך. אל תסמוך, אל תסמוך. אדם צריך לדעת, 10 שנים. 10 שנים יושב יוסף בבית הכלא. 10 שנים צדיק יסוד עולם, יוסף הצדיק. הוא חטא באשת פוטיפר? לא. היה צדיק, צדיק לא חטא. וזורקים אותו לכלא, מה היה אומר אחד כזה כמונו, שהיו עושים לו כזה דבר, שהוא כזה צדיק 100%, הוא יודע שהשם יודע שהוא צדיק, הוא יודע בעצמו שהוא צדיק, ועוד שהוא מקבל על מה שהוא לא עשה, וזורקים אותו 10 שנים לכלא. מה מרגיש בן אדם באותו רגע? לא יום, לא יומיים, 10 שנים. 10 שנים. נו, מה קורה? אחר כך, אחרי 10 שנים, אז משתחרר מישהו והוא אומר לו, תשמע, קים זכרתני וזכרתני. שתי מילים, כלום, כלום, שתי מילים. רק על הדרך. כי אם זכרתני, אם תזכור אותי, אז וזכרתני. לא, אני לא סומך עליך 100%. אבל על הדרך. מה? אתה סמכת עליו? עוד 2. היה צריך לצאת ב10 שנים. היה צריך לצאת ב10 שנים. היה צריך לצאת. אם לא היה מבקש את זה, היה יוצא. הוסיפו לו 2. הוסיפו לו. אתה שומע? אמנם זה לא בכל אדם כמונו, כי אנחנו למטה, למטה. אנחנו בוטחים על נמלים אפילו. אבל יוסף במדרגתו, קדוש ברוך הוא מקפיד עליו. מה פתאום? אתה מאמין באלה אנשי רהב, אנשי מצרים? אתה מאמין? אתה סומך? אלא מאי, אנחנו רחוקים, רחוקים מביטחון אמיתי בשם. לכן לומדים ביטחון, בשביל לדעת מה צריך ולאן נשאוף ועד איפה נגיע, נראה. ומן הידוע, כי מי שימנה מבני אדם 2 ממונים או יותר לעשות דבר, מינויו מופסד. כל שכן מי שבטח על האלוקים וזולתו, שיסתר ביטחונו. ויהיה זה הסיבה החזקה למנע ממנו מה שבטח עליו. כמו שאמר ארור הגבר אשר יבטח באדם ושם בשר זרועו, מן השם יסור ליבו. בהקדמה הרביעית, ההקדמה הרביעית, שתהיה השגחתו חזקה והשתדלותו גדולה לקיים מה שחייבו בו הבורא מעבודתו ולעשות מצוותיו ולהיזהר מאשר יזהירו ממנו כפי מה שהוא מבקש. שיהיה הבורא מסכים לו במה שהוא בוטח עליו בו. כמו שאמרו ריבותינו זיכרונם לברכה, עשה רצונו כרצונך כדי שיעשה רצונך כרצונו. בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיבטל רצון אחרים מפני רצונך. ואמר הכתוב, בטח בשם מעשה טוב,
שכון ארץ ורעי אמונה, ואמר טוב השם לקוביו, לנפש תדרשנו. הקדמה רביעית, צריך שתהיה השגחתו חזקה של האדם, והשתדלותו גדולה. אמרנו תמיד השתדלות זה בענייני הרוח, בעניינים של מצוות תורה, וזה צריך להשתדל. בעניינים גשמיים, פיזיים, לא צריך להשתדל. גם אם יש גזירה שצריך לעשות איזו השתדלות, מה? זה לא יהיה בהשתדלות שזה תלוי בנו כאילו. אלא לדעת שהשתדלות זה גזירה, לעשות עושים, והשם גומר את המעשה. אבל לא שאנחנו כאילו גומרים את המעשה, וגם אם יצלח הדבר, לא השתדלות גרמה. כל הזמן צריך לזכור, לא השתדלות, אלא החסד של השם שגמר את הדבר מהר. מכל מקום, בעניינים של מצוות, צריך השתדלות כל הזמן. גם אם אתה לא מצליח, חייב להמשיך ולהשתדל. אז הקדמה הרביעית, שתהיה השגחתו חזקה של האדם, בהשתדלותו גדולה לקיים מה שחייבו בו הבורא מעבודתו, עבודת השם, ולעשות מצוותיו, ולהיזהר מאשר הזהירו ממנו. כל המצוות עשה וכל המצוות לא תעשה, צריך להיזהר לקיים את זה, להשגיח לעשות ולהשתדל מאוד. לפי מה שהוא מבקש, לפי מה שמבקש הבורא, שיהיה הבורא מסכים לו במה שהוא בוטח עליו בו. כמו שאמרו זיכרונם לברכה, עשה רצונו כרצונך, כדי שיעשה רצונך כרצונו. תעשה את רצונו של הקדוש ברוך הוא, כאילו זה הרצון שלך. כמו שאתה יש לך דברים שאתה רוצה, וכשאתה רוצה אתה עושה, ככה תעשה את רצונו של הקדוש ברוך הוא, כאילו הוא רצונך שאתה רוצה ועושה. אם תעשה כן, כדי שיעשה רצונך כרצונו, הוא יעשה את הרצונות שלך לקיימם, כאילו זה הרצון שלו שהוא רוצה לקיים את מה שאתה רוצה. כמו שהשם רוצה שיצא רצונו על ידי בני האדם, הוא ידאג שגם רצונותיך הטובים יצאו לפועל, כאילו זה רצונו. מידה כנגד מידה. אבל פה במדרגה הזאת היא מדרגה נמוכה עדיין, כי אתה עדיין בעל רצון. לכן כתוב, עשה רצונו כרצונך. כמו שאתה ברצונות שלך רוצה זה וזה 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 וזה, ואתה תורח ויגע, גם רצונות השם תעשה ככה. אפילו שאתה לא כל כך שמח לעשות, תעשה אותם כמו הרצון שלך. אתה יודע מה תרוויח? שהקדוש ברוך הוא יעשה את הרצונות שלך, כאילו זה הרצון שלו. שווה או לא שווה? שווה. הרי אתה בעל רצון, ואתה רוצה להפיק את רצונך שיצא לך טוב. אז מה הדבר הכי בטוח בשביל שתצליח ברצונות שלך הטובים? תעשה את מה שהשם רוצה כאילו זה הרצון שלך, והוא ידאג שהרצונות שלך יהיו כמו הרצון שלו. כדאי או לא כדאי? כדאי. יש דרגה יותר מזה, בטל רצונך מפני רצונו. אין לך שום רצון, יש לך רק רצון אחד, רצונו יתברך. אני לא צד בכלל, אין לי רצון לשום דבר חוץ מרצונו יתברך. בטל, בטל רצונך מפני רצונו. מה תזכה? כדי שיבטל רצון אחרים מפני רצונך. אין מי שעומד מולך בעולם שיכול להתנגד לך. הוא יבטל רצון אחרים מפני רצונך. כולם, כתוב ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. יש לו רצון לשם, רק לשם. בטח לא רצון. רצון לעשות את מה שהשם רוצה. רצונך השם חפצתי. אני רוצה רק מה שאתה רוצה, ריבונו של עולם. מה יכול להיות יותר טוב מה שאתה רוצה? הרי ודאי כל מה שאתה רוצה זה לטובתי, כמו שלמדנו, לא? הכל לטובתי. אז למה אני צריך רצונות משלי אם יש רצון הבורא? השם רוצה שנעשה מצוות, שנעשה חסדים, שנעשה זה. נעשה, למה לא נעשה? מה יש לנו לעשות פה? בשביל מה באנו? לא בשביל זה. מה החריץ שתהיה לנו? הכי טובה שיכולה להיות. באנו לפה או באנו לשם? באנו דרך פה לשם. אז אם באנו מפה לשם, למה לאבד זמן? אם מכניסים אותך לבנק ישראל ופותחים את הכספות ואומרים עכשיו אתה פה, בשביל לאסוף כסף, כמה שתאסוף ב-24 שעות, זה שלך.
יש מישהו יוצא לקפיטריה? מישהו הולך לאכול? מישהו רוצה קרמבו באמצע? את מי זה מעניין? באנו פה לאסוף כסף. יש 24 שעות. אוספים, אוספים. מה פירוש? שזה נכנסנו, לא? אדם נכנס לפה, תאסוף, תאסוף. נותנים לך הזדמנות, חיים, תאסוף. תאסוף, מה עושה? יש לו רצונות, יש לו כל מיני רצונות. רוצה ללכת לפה, רוצה ללכת לצימר, רוצה ללכת לכאן, רוצה ללכת לשם, לטייל, אז מה זה? אנחנו באנו לעולם לעבוד? אנחנו באנו לנוח, להתריח. איי, איי, איי. ואמר הכתוב, בטח בשם, ועשה טוב, שכון ארץ ורעי אמונה. בטח בשם, מה זה בטח בשם? בוטח בשם, אני בוטח בשם. ועשה טוב, אם רואים שאתה עושה טוב, זה אתה בוטח בשם. למה? אתה עושה את מה שהשם רוצה, זה סימן שאתה בוטח. למה אתה לא דואג לעצמך? אומרים, מה, אתה לא דואג לעצמך? מה אתה הולך ללמוד בישיבה? ומי ידאג לך? מאיפה יהיה לך כסף? מה אתה עושה? מה אתה? תדאג לעצמך! תדאג לעצמך! זה לדאוג לעצמך? זה להפסיד את עצמך! בטח בשם ועשה טוב, ואין טוב אלא תורה! שב, תלמד, הכל! זה בוטח בשם! שכון ארץ וראה אמונה. אם אתה לא בדרגה כזאת, אפילו אם אתה בענייני הארץ ואתה שוכן בארץ, שכון ארץ, אבל ראה אמונה. כל הזמן תזכור באמונה שגם מה שאתה עושה ומתגלגל, לא אתה עושה, השם עושה. ועל זה אמר באחד, טוב השם לקובב, לנפש תדרשנו. למי השם טוב? לקובב. למי שמקווה לו, למייחלים לחסדו, טוב השם לקובב, לנפש תדרשנו. אם אתה דורש את השם כל הזמן ועובד רק למען השם ועושה את רצון השם, הקדוש ברוך הוא טוב, טוב מאוד, טוב השם לקובב, לנפש תדרשנו. השם יזכנו להיות מהמקווים, מייחלים לו וזוכים לקבל את טובו, אמן.